הפרשה שלנו, פרשת משפטים, משחזרת במובן מסוים את מעמד הר סיני. בסוף הפרשה מסופר על האירועים שעם ישראל עבר לפני מתן תורה, וביניהם זה היה הקרבת קורבן. הרמב״ם אומר, בעקבות הגמרא, שעם ישראל נכנס לברית בשלושה דברים. ברית מילה, שזה היה במצרים, טבילה, שזה היה לפני מתן תורה, וקורבן, כמו שמסופר בפרשה שלנו. כך הרמב״ם פותח את הלכות גירות. הוא אומר, עם ישראל נכנס לברית בשלושת הדברים האלה. למה הרמב״ם פותח ככה את הלכות גירות? למה הוא מספר לנו מה עם ישראל עבר? הרמב״ם, כנראה, בעקבות הפרשה שלנו גם כן, וגר לא תונה, ואהבתם את הגר, רוצה בעצם לומר לגר שכל אחד מעם ישראל עבר את אותו תהליך. בעצם כולנו התגיירנו במתן תורה, ולכן אנחנו צריכים לאהוב את הגר, ולכן אנחנו צריכים לקרב את הגר. הדבר נכון ביחס לגרים, הדבר נכון ביחס לכל אחד ואחד במשרה גבוהה שצריך להתייחס לכל מי שנמצא מתחת לו, הורים כלפי ילדים, מורים כלפי תלמידים וכיוצא בזה. היחס הבסיסי של האהבה והשוויון הוא היחס הבסיסי שהתורה מכוונת אותנו אליו.